עיצובים, פטנטים, סימני מסחר הם סוגים שונים של זכויות והגנות קניין רוחני. בעוד שעיצוב מגן על מראה המוצר, פטנט מגן על אופיו הטכני, על אופן ייצורו או שימושו, ועל כל היבט טכני או פונקציונלי אחר של המוצר שאינו רלוונטי מבחינת הגנת העיצוב. סימני מסחר מגנים על מילים וסמלים ואפילו על צלילים ועוד, כגון סמלי לוגו, המסייעים לצרכן להבדיל בין מוצרים שמקורם ביצרן ספציפי לבין מוצרים אחרים. במקרים רבים ניתן להגן על פיתוחים ומיזמים בשילוב של מספר זכויות יחד, במסגרת אסטרטגיית קניין רוחני חכמה.